אנחנו באוויר? יעני, ראו אותי עושה. הכל יהיה בסדר. ראו אותי? לא, לא, לא. אתה תדאג לזה שיראו אותי עושה. הכל יהיה בסדר. כן, פה, תוציא לי. זה לי חתכותי בזור, תנו לי אזור לנוחות. אנחנו כבר באוויר. שקט הנושא. ברוכים השבים אלינו כאן לבית העם הגדול בערוץ מעשר. אנחנו שמחים לבשר לכם שהצטרפה לרשת מעשר סוכנות הדוגמנות הראשונה, רגע היסטורי, סוכנות הדוגמנות אקסקלוסיבית של רועי מורד. בואו נקבל אותם במחיאות עכבר סוערות. בבקשה, מוזיקה! וואו, איזה מוזיקה, וואי, איזה בעיה. אדן הרשקוביץ'. אדן הרשקוביץ'. עדן הרשקוביץ'! Yeah, baby. תודה רבה עדן. אנסטסיה לרין, רין. מיד אחריה, נינה כינורי. ידעי. ידעי. ידעתי. ידעתי שאתה משחק ידעי. יאללה. והנה הם כולם, עדן אנסטסיה, פנינה ואבי. תרגישו בבית. זהו רועי מורד, ומעצב השיער דרור אבי. וככה נראים מאחורה. הצטרפו. מה, מתיישבים? שולפו, כן. שבו נא. אבישג, קחי את הפעמון ביד. צלצלי נא. כן, טוב, אני אספיק לצלם. תיקח את המצלמה שלך, תראי. קח את המצלמה שלך. למה? כן, באמת, אז תיקח את המצלמה הזאת. אנחנו מחליפים מצלמות, יום טוב ואני. ענברי. ברוכה הבאה, אנחנו בשידור, ענבר. תגידי שלום. בסדר גמור, אנחנו ממשיכים איתך בהמשך. יום טוב, אני לא יכול לצלם את רועי מפה. תתרחק ממני קצת. עם אחת מהדוגמניות. מה? כן, כן, כן. אז אני אשב פה. אוי, מעולה, מעולה, מעולה. בואי פוג'ו. רועי? אתה... רק שנייה. פוג'ו מצטרפת לבית העם הגדול. בעלת הבית. בעלת הבית. פוג'ו. רועי מורד, הבעלים של סוכנות אקסקלוסיבי, הסוכנות הראשונה שהצטרפה לרשת מעשר. למה הצטרפת? קודם כל אני מאמין שזה מחווה גדולה ויש לי את כל הכיף שבעולם לבוא ולתרום מעשר לטובת הרבה בעיות, הרבה צרות, הרבה דברים לא טובים שקורים בארץ, ולבוא להתחיל את השינוי מקטן, לבוא מקטן ולתת... זאת אומרת, אתה כעסק קטן
יחסית לתנובה למשל, יחסית לתנובה. מתחיל כבר את הפעולה הזאת של מעצר, של הנתינה. נכון מאוד. מעולה, מעולה, מעולה. ספרי לנו קצת עלייך, על עצמך. אוקיי, אני עדן הרשקוביץ, כמו ששמעתם, בת 18, החלום שלי הוא להיות שחקנית מגיל 8 כבר. אני הצטרפתי לכל מיני, אם זה קאמרי צעיר, למדתי אצל רום לוינשטיין, ואני לא אוותר על החלום שלי, אני אעשה הכל כדי להצליח בתור שחקנית, וגם מדגמן בין היתר, גם אני רוצה, אני אוהבת את זה. יש סיכוי שאנחנו נוכל לעזור לך. יש פה אני מקווה. כמה כוחות שיכולים לעזור לך. זה טוב להתחיל ממשהו. אוקיי, תודה. היי. ספרי לנו קצת על עצמך. אני אנסטסיה, אני בת 22, פשוט אדם. אני תחמשת בסופר. עוד פעם? תחמשת בסופר, פשוט אדם. אחמשית? כן. מה זה אומר אחמשית? אחראית משמרת. מה, הסופרים התחילו לדבר כמו צה"ל? אחמשית? יש עוד ראשי תיבות בסופר? חוץ מאחמשית, מה עוד יש? קיצורים של מוצרים, אתה יודע, גבנץ וכאלה. גבנץ? כאילו קר זה קופאית ראשית? משהו כזה, הבנתי. שלום. שלום. מי את? אני פנינה כינורי. פנינה כינורי, ספרי לנו קצת על עצמך. אני סטודנטית לכלכלה ומדעי המדינה בבר אילן, ואני עובדת בהייטק, וזהו, אני מבלה את רוב השנתי בין ישראל, איטליה ואנגליה. ישראל, איטליה ואנגליה. כן. למה דווקא שלושת הארצות? ישראל אני יכול להבין, את ישראלית, אבל למה אנגליה ואיטליה? חבר עסקים ואהבה של ישראל. יש פה אהבה ובחוץ החבר והעסקים. כן. וואו, את חובקת עולם, אפשר לומר. משתדלים. טוב, תודה שהגעת. ואחרונה, תודה שברכתם אותי. אנחנו מארחים אותך, אבישג. היי. היי. קוראים לי אבישג, אני בת 18 מנתניה. אני שחקנית, אני לומדת במגמת תיאטרון כרגע. עשיתי קצת סרטי סטודנטים, דברים קטנים. תחילה מאפס. מה החלום? מהחלום. פעם החלום היה לי שחקנית, היום אני כבר קוראת לעצמי שחקנית. אני חושבת שככה באמת אפשר להצליח. אז מה החלום של השחקנית אבישג? להצליח יותר בתחום המשחק. תני לי דוגמה, מה זה אומר להצליח? אני רוצה לשחק בקאמרי. לשחק בקאמרי? כן. אוקיי. זה החלום שלי. לשחק בקאמרי? כן. אני רוצה תיאטרון, רוצה במה. סבבה, אני כבר הייתי שם. איך היה? איך היה? נדבר על זה אחר כך. אתה יודעת מה? בואי אני אאתגר אותך, תציבי יעד יותר רחוק, יותר גדול. יותר רחוק. כן, שהקאמרי יהיה רק תחנה בדרך. אוקיי. הוליווד, לא, זה שלכם. אני רוצה במות בהוליווד, אם כבר. ברודווי. לא, אנחנו נבנה במות במיוחד בהוליווד, בוליווד. בוליווד, זה בצד השני של העולם. לא, בהצלחה אבישג, תודה. יציע, כן. תרבות פעם ראשונה. יום טוב מתפרץ. רציתי רק, שלום לכם, רציתי רק להבהיר בשידור חי את העניין של מה שנקרא, מה זאת אומרת שרועי התחייב למעשר. הרבה אנשים ועסקים נותנים נתינה במעשר, ובסדר גמור, אבל לנו יש מטרה שהסמל הזה, נכון רועי? יהפוך לתו תקן. עכשיו, הוא לא חייב את המעשר אלינו, הוא ייתן אותו למי שהוא רוצה. והדין לחשבון שלו, הוא יהיה בינו ובין העם והעולם והשמיים, וזה בעצם אומר שהוא ישים את הסמל על החשבוניות שלו, יזהה את עצמו, יפרסם את עצמו, על עצמו ועל אחריותו. על עצמו ועל אחריותו. וככל שיותר והרבה עסקים יעשו כמוהו, והתרומה והנתינה והמעשר יעבור לעם, השפע יחזור לעם. אז זאת הבחירה שלו וזאת המחויבות שלו, נכון רועי? נכון, בהחלט תעמיד, נגיד את זה שוב ככה. אני, רועי מורד, מכריז בזאת על הקמת מעשר בתוך תחום סוכנות הדוגמנות שלי אקסקלוסיבי, מצוין. אני חושב שזה רגע היסטורי, מגיע אותנו מחיאות כפיים. וולקאם. יש לו עוד בן אדם אחד פה
כן, מאחורי הפעמון מסתתר לו דרור אורי, מעצב השיער. שלום לכולם, אני דרור אורי, בן 32 מירושלים, עבדתי כבר בעבר עם רועי מורד בהפקת אופנה. רועי התקשר אליי וסיפר לי על הדבר המדהים הזה בעיניי שאתם עושים, אז כל הכבוד קודם כל לכם, מגיע לכם מחיאות כפיים גדולה. זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה אמות מוסר שלא קיימות היום כבר בחברה שלנו, למרות שאני במקום שלימדו אותי כבר מגיל צעיר מאוד להסר, אני מעריך את זה מאוד שאתם עושים את זה, ובאמת גאווה להיות פה. אז תודה לכם. ותודה לך, ובמיוחד בשבילכם, מיד על הבמה, סליחה, ההתפרצות שלי. אפשר לשאול שאלה, בגלל שבאמת ברכת, ואתה בטוח גם בנתינה, אתה יכול בעצם לבחור להיות הספר הראשון בעולם מעצב השיער. מעצב השיער, שמתחבר לרשת המעשר, שם את הסמל, מזהה את עצמו, כותב, מפרסם בעצמו, ובככה אני מאמין, תגביר את השיווק שלך. אם תרצה, אתה יכול לעשות את זה בשידור חי, מבחינתך. תן לו את הנייר, תן לו את הנייר. מבחינתך כמובן. בשמחה רבה. אוקיי, אני דרור אורי, הספר הראשון בעולם שהולך להתחייב להסר מהמשכורת החודשית שלו למען הקהילה, בשמחה רבה. וכמובן שעם הזמן אני אשמח לפתח את זה לעוד עסקים בירושלים ולעוד עסקים בכל ישראל, ומי ייתן ונצליח להגיע לכל מקום בעולם. אמן. תודה רבה, בהצלחה. ומיד על הבמה אנחנו נפגוש את... לא תאמינו? לא תאמינו. היא הייתה יכולה להיות דוגמנית, היא מדהימה ביופייה, היא מוזיקאית מוכשרת, היא זמרת שלא מן העולם הזה. בואו נקבל על הבמה את ענבר חצרוני, שגם רוצה להגיד כמה מילים. מה? שבמקום שלך, אחרי דברים אותך. יש לי איפה. את רוצה כיסא? אפשר לבוא גם. מה שנוח לך. מה? בואו, תביאו לו את הסטול. אפשר גם כיסא. סטול, סטול, סטול. היי אורלי. אורלי בר קימה. אורלי בר קימה, אנחנו נפגוש אותך בהמשך. טוב, אז כמו שכבר נאמר, קוראים לי ענבר, אני כותבת חומר מקורי, שירים מקוריים, סגנון אינדי רוק. אני מופיעה ב-30 באוקטובר ב-9:30 בלוונטין, בתל אביב. אז אני אבצע לכם שני שירים מתוך ההופעה. אחד שיכול איכשהו להתקשר לכל מה שקורה פה, לכל מה שדנים כאן, שיר נקרא איפה הבית. מקווה שתבינו, בטוחה שתבינו, פחות או יותר מה הוא מדבר. כן, אז רגע, רק לפני שתתחילי, בואו נעשה הפסקה קטנה ונחבר עוד סאונד. כן? כבר חוזרים.